אומר רבי חיים ויטל, תלמידו של הארי הקדוש, הגאווה היא שורש להרבה עבירות, אם בן אדם למקום ואם בן אדם לחברו. ואמרו רבותינו זיכרונם לברכה, כל שיש בו גסות הרוח נקרא תועבה, שנאמר תועבת השם כל גבל לב. מה הכוונה? אלא העניין הוא כזה רבותיי יקרים, האדם לא יגיע לכעס אם הוא בא ענווה. כל הכעס, כל הרוע, כל הזלזול בבן אדם השני זה מהגאווה. ניתן דוגמה. סיפר לי איזה קבצן אחד שהלך לאיזה מקום של העשירים, הוא דופק בדלת, וכשהעשירים פותחים את הדלת הם סוגרים את הדלת. אז יום אחד הוא הגיע עם נר נשמה. שאלו אותו העשירים, מה קרה באת עם נר נשמה? אמר, אני יודע, עד שאני יוציא ממכם שקל יצא לי הנשמה, אני שמח עכשיו את הנר. העניין הוא כזה רבותיי, כשאדם הוא בעל גאווה, הוא רואה את החלש ממנו ככלום, הוא מזלזל בשני, הוא מרגיש מעליו, הוא משפיל אותו, הוא לא חושב שהוא שווה בכלל. ולכן רבותיי היקרים, שימו לב כמה אנחנו צריכים להתחזק במידת הענווה, כמה אנחנו צריכים להבין שמידת הענווה היא שורש והיסוד של ערך השני, של הכבוד לשני, של האכפתיות מהשני. כשאדם הולך לצדיקים הגדולים הוא רואה מה זה ענווה, מה זה שפלות. הרב מזוז, הרב עובדיה, הרב אלישיב, הרב שטיימן, הרב קניאבסקי, כל הצדיקים, אתה רואה את הענווה אצלהם. זה מתבטא בזה שהם מתייחסים לילד קטן ולחלש ולפשוט, כולם נחשבים ביניהם כשווים. זה כוח של הענווה. וכשהקדוש ברוך הוא משבח את משה רבנו, הוא מדבר איתו על הענווה, כמה הוא ענוותן. פה אנחנו לומדים בעצם כמה עוצמה יש בענווה. לפעמים אדם מרוויח בלוטו, הוא משתגע, הוא מתבלבל, הוא שונא את כולם, מה קרה? זהו, הוא עלה, הוא נהיה עשיר, הוא כבר לא רואה אף אחד, הוא לא מסתכל על אף אחד. כמה צריך להינצל ממידת הגאווה, שהיא מידה אכזרית ורעה, שיש בה המון דברים רעים. לעומת זאת, האדם הענוותן, אהוב על כולם, נחמד על כולם, הקדוש ברוך הוא שמח בו, כולם שמחים בו, ילדיו אוהבים אותו, אשתו אוהבת אותו. אבל הגאוותן, אשתו לא אוהבת אותו, חבריו לא אוהבים אותו, אפילו בני ביתו, הילדים שלו לא אוהבים אותו. הם רואים את ההתנסות שבו, את הרוע שבו. אחים יקרים, כמה אנחנו צריכים לחזק בזה, להיות ענוותנים. וזה מה שאנחנו מסיימים בסוף תפילת 18. אנחנו אומרים, אלוהי נצור לשוני מרע ושפתיי מדבר מרמה ונפשי כעפר לכל תהיה. למה דווקא בסוף תפילת העמידה, תפילת 18, מזכירים את מידת הענווה ונפשי כעפר לכל תהיה? מפני שיכול להיות שאדם יתחיל תפילת 18, אדוני שפתיי תפתח ופיגיד תהילתך, יתחיל תפילת 18 בהתלהבות ובקדושה ודבקות בבורא יתברך, ואז הוא ישכח בעצם שהוא צריך להיות ענוותן. הוא יחשוב שהוא למעלה וישכח וידרוך על כולם. ונפשי כעפר לכל תהיה. בורא עולם, נכון שאני קרוב אליך, נכון שאני יכול להיות תלמיד חכם, ירא שמיים, אבל מה? ונפשי כעפר לכל תהיה. תעזור לי שאני לא אתגאה, תעזור לי להיות ענב, להיות דבוק אליך, לאהוב את הבריות והבריות לא אהבו אותי. זה העיקר רבותיי היקרים, זה העיקר רבותיי היקרים, שאדם כולם רואים אותו והוא עושה קידוש השם כזה גדול. השבוע צלצלה אליי איזה אמא, אומרת לי, מהיום שהגיע הבן שלי לשיעורי תורה, והוא בא לשיעורי תורה, מאותו יום איזה שינוי אני רואה פה, איזה יופי, איך הוא מכבד אותי, איך הוא עושה מצוות, איך הוא עוזר לסקנות, איך הוא עושה. היא אומרת, כל החיים שלי לא ידעתי מה זה התורה. תראו מה זה קידוש השם. זה בזכות מידת הענווה, שהוא בא ועושה מצוות וחסדים ולא מרים את כל הגאווה שלו, ואמא שלו שמחה שמחה גדולה. זה קידוש השם גדול רבותיי היקרים, אשרה ואשרי חלקו. איזה קידוש השם, איזה יופי. וככה אנחנו צריכים להיות בעזרת השם.